שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב ואנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב וגם אמרו לי באוזנית לא להתרגש, אז אני מודיע, אינני מתרגש ונמצא איתנו תת ניצב דובי יאנג, שלום לך דובי. בוקר טוב, דובי יונג. דובי יונג. אני אמשיך להגיד דובי ואתה תקן אותי לדובי וכך זה יימשך כי על מסורת צריך לשמוך. אני אוסיף ואני אומר, תת ניצב בדימוס, ועכשיו הכל בסדר, ובואו נצא לדרכנו. תשמע, יש מהומה גדולה והתרחשות כל הזמן בחיפופי ידיים סביב השר לביטחון פנים, בן גביר. איתמר בן גביר. וכתת ניצב במשטרה, אני חושב שיש לו הצלחות לא פשוטות, למשל תקציבים גדולים שהוא הצליח להביא, הצליח להניע, לפחות בהחלטת ממשלה הזאת לא נהיה את המשמר הלאומי, ואני שואל אותך, למה אתה ממשיך לתקוף אותו? מה? אין לו הצלחות ראויות בשלושה חודשים שהוא שר? אם יש לו הצלחות, הם התגמדו לעומת הבעיות שהוא יצר במציאות הביטחונית, שביטחון הפנים וביטחון לאומי, יחסי ממשל או שלטון, משטרה ומג"ב, בהרבה מאוד תחומים. פרט. נתחיל מהסוף. הוא מודאג מזה שהמשטרה וכוחות הביטחון אסרו עליית יהודים בעשרה הימים האחרונים של הרמדאן להר הבית. הוא התבלבל. הוא השר לביטחון לאומי. המומחים המקצועיים אומרים לו לא לעלות יהודים, ואז הוא הכניס את עצמו למצב של ניגוד עניינים. מצד אחד הוא יושב ראש תנועה שהאג'נדה שלה מאוד מאוד ברורה, אבל מצד שני עם ביטחון לא משחקים יותר מדי. יש מקום לעשות הרבה מאוד שינויים בביטחון, אולי גם כולל הר הבית, אבל מה שהוא עשה מבחינתי זה קצת פופוליסטי, וגם את זה אני יכול לפרט. פרט. על הר הבית נמצאים היום, וזה לא רק בעיה שלו, הבעיה שהוא כבעל התפקיד, יחד עם היועצים שלו, לא מטפלים בזה. על הר הבית נמצאים היום 890 אנשי וואקף. 890 אנשי וואקף על המטר מרובע הזה. זאת אומרת, חלקם עסוקים בניקיונות, ורובם עסוקים בלעשות בלגנים. כדי לארגן את כל התנועת מחאה נגד ישראל, וכל אלה מקבלים משכורת מירדן. זאת אומרת שגם ירדן שותפה לחוויה של בלגן בהר הבית. הם לא מצליחים למנוע, וכשיש התפרעות והשתוללות בהר הבית, יעני במקום המקודש שלהם במסגד, הם לא מתערבים, אולי מתערבים לטובתם, לא לטובת ההר או או האמונה, או הדת, וכו'. עכשיו, מה זה אומר? למה אני לא שומע את מר בן גביר אומר, אם יש 890 אנשי וואקף על ההר ירדני, אז אני צריך להקים גדוד משמר הגבול, משמר ההר, כדי לאזן את הכוחות על הר הבית. היום יש איזו נקודת משטרה שהיא הסמל השלטוני היחידי של מדינת ישראל על ההר. זה דבר אחד. דבר שני. חכה רגע, רגע, רגע. אני בנקודה הזו, שנייה. דובי. דובי ולא דובי. אני רוצה בנקודה הזו לעצור לרגע קט אחד. ראיינתי היום לפניך קולגה שלך. אתם בערך באותה, לא בערך, אתם אותה דרגה, תת אלוף הראל כנפו, אתה מכיר אותו כנראה היטב. כמוך, לא ציינתי את זה קודם עם יסדי הביטחוניסטים, והוא אמר לי דבר מעניין. כשאני הצבעתי לפניו, אגב העניין של הר הבית, שכבר שנים, דומני למעלה מ-10 שנים או כ-10 שנים, שבעשרת הימים האחרונים אין עולים יהודים להר הבית, כך נהגו כבר ממשלות קודמות וגם בנימין נתניהו כך עשה, אז אמרתי לו, נו, אז תראה, בסך הכל חזרו אליהם מנהג הזמנים, אז הוא אומר לי, תראה מה ההבדל. ההבדל הוא שפעם זה היה החלטה שלנו, בלי אמצעי לחץ, כך נהגנו, היום אנחנו דנו על עלייה להר הבית גם בעשרת הימים האחרונים, ועכשיו נסוגונו וביטלנו זאת. וזה אומר שנכנענו ללחץ ולטרור. תגובתך? לא נכנסנו. הטרור הוא טרור פנימי, ונכנענו, או הגענו להחלטה
שהיא לחץ בלתי מתון, בלתי סביר, מצד חבר ממשלה, מפלגה שחברה בתוך הקואליציה, כדי לשנות סטטוס קוו, או לא יודע אפילו לקרוא לזה סטטוס קוו, אבל מצב קיים. תוך כדי התעלמות מגורמי ביטחון מקצועיים. עכשיו, הוא לא מבין שהאחריות שלו בין השאר, זה שאם יתפרץ אירוע בהר הבית, הוא יישא באחריות? כאילו, מה, הכל על המפכ"ל תזרוק? על הפח אשפה שלך? אוקיי, הוא והיועצים שלו. עכשיו, מאחר ואני יודע גם מי היועצים שלו, אני קצת מופתע. כי יש פה המצב של... מישהו צריך להסביר אותו, וזה הפוליטיקאי, שר, לא אני. אוקיי, נקודה שנייה. נקודה שנייה, נושא של המשמר הלאומי. מספיק כבר לקשקש על הנושא הזה, זה בייבי שלי אמנם, אבל אני יורד מזה, כי המשמר הלאומי קרם עור וגידים. יש לו מפקד, יש כוחות, יש 300 איש מאומנים כבר, שגמרו אימונים, יש להם נשק, ציוד, אמצעים, והם פועלים גם בלוד וגם באקו. תפסיק כבר לקשקש כל בוקר על זה שאתה מקים את המשמר הלאומי, אתה לא מקים כלום. מי שהקים את המשמר הלאומי זה בנט. מי שהביא 1,200 תקנים ותקציבים למשטרת ישראל זה בנט. בינתיים אתה מבטיח הבטחות. בינתיים לא ראו כלום, לא ראינו גרוש. בינתיים יותר כ-2,000 שוטרים עזבו את המשטרה, ואני מודיע לך, יש מאות שיושבים על הגדר, מאות שיושבים על הגדר, ומחכים לראות מה קורה בחודש-חודשיים הקרובים. ואם המשכורות לא יעלו כמו שצריך, ואם היחס למשטרה לא ישתנה, הם פשוט עוזבים. וזה עומד ומדבר לי על המשמר הלאומי, המשיע הלאומי. צא מזה כבר, אני לא יודע מה, דבר עם היועצים שלך, הם אנשי ביטחון. דובי, מה זה הסיפור הזה? דובי, אתה כן. פה אמרת משהו שמבחינתי חדשה מרעישה. אני אומר את זה גם לתועלת אלה שרושמים את הכותרות מתחת לדברנו, לדבריך. אתה אמרת שהמשמר הלאומי כבר קם מזמן וכבר פועל, ויש לו כבר כמה מאות אנשים שעובדים כמשמר לאומי. זה מה שאמרת? כן. זה בדיוק וואו. מה שאני אמרתי. אבל אני אומר לך, ואפשר לבדוק את זה בכתובים. אני פרסמתי את המסמך בנושא של המלצות שלי של שינוי פני הביטחון ומשמר הגבול משטרה ב-13 לאוגוסט 2021, אחרי שהתייעסתי עם חברי וחברך גרשון הכהן, כדי שאני אוודא שאני על קרקע מוצקה ולא לא חי בחלומות באפסמיה. ואכן, כתבתי את המסמך הזה באישורו, ברכתו של גרשון הכהן. ממש לא מה שאני רואה היום בתכנון, אבל זה ממש לא משנה, כי לא אני קובע. תאמר לי, דובי. מה? תאמר לי, המשמר הלאומי הזה, הקטנצ'יק, שעובד כרגע, כמה מאות אנשים, תחת מי הוא שרוי, נמצא, מי המפקד שלו? כי הרי על זה יש ויכוח גדול. אין שום ויכוח. מי שגייס את האנשים האלה, חלקם כבר עברו את האימון, זה היה בסיוע של הביטחוניסטים למשמר הגבול. אנחנו עשינו את הקמפיין. כלומר, הם תחת, דובי, הם תחת הפיקוד של משמר הגבול? זה מה שאתה אומר לנו? הוקמו על ידי משמר הגבול, אומנו על ידי משמר הגבול, צולדו על ידי משמר הגבול, פועלים תף פי משמר הגבול, או כחלק ממשמר הגבול, ומופעלים על ידי... מחלקת האגם של המטה הארצי, כמו כל כוח ששייך למשטרה או למשמר הגבול. תאמר לי בבקשה, מה ההבדל אם כך בין משמר הגבול לבין המשמר הלאומי? אין הבדל, אלא בייעוד ובתפקיד. אז מה ההבדל בייעוד? דובי, מה ההבדל בייעוד? מאוד מעניין אותי. מה שצריך להיות למשמר הלאומי, אלה אנשים מזוודים, מאומנים, מחמושים, שנמצאים במקומותיהם לפי פריסה של חטיבה דרומית, חטיבה צפונית וחטיבת מרכז, שברגע פקודה, חוץ מאימונים, הם מוקפצים מיד, בלי לחכות, פשוט מוקפצים מעכשיו לעכשיו, ומתחילים לעבוד. בזמן הזה
בזמן הזה ידאגו משמר הגבול יחד עם הצבא לקבל את האישורים כדי להפוך אותם לאנשי מילואים. אבל דבר ראשון, מתגייסים.